אוקיי, מטרתי לדבר על ההוריסטיקה של MRV, Minimum Remaining Values. המטרה היא, אולי בתמונה זה יותר טוב, היא כל פעם לבחור את המשתנה שיש לו מינימום אופציות חוקיות. למשל, בבעיה צביעת המפה, שאנחנו צריכים לצבוע כל מדינה בצבע אחר מהמדינה שלידה, מתוך סט של צבעים, אנחנו מתחילים מאיזשהו ארץ לצבוע אותה, ואז אנחנו לפי Minimum Remaining Values, היוריסטיקה הזאת, אנחנו צריכים לבחור את המדינה הבאה שנצבע כמדינה עם הכי פחות אפשרויות לצביעה, כדי שנמצא חוסר קונסיסטנטיות כמה שיותר מוקדם באלגוריתם, וככה לא נצטרך ללכת ולחפש ולעשות הרבה חיפושים, אלא נוכל לשלול דברים מסוימים מוקדם, כי נמצא בעייתיות בצורה מוקדמת. נבחר, נגיד, אם התחלנו מזה, אז מה המדינה הבאה שיש עליה הכי הרבה קונסטריינטים? האמת, פה יש קונסטריינט אחד, פה, אוקיי, זה לא עוזר לנו, אבל פה למשל, סתכלו, המדינה הזאת גם יש לה מוגבלות, היא לא יכולה להיות ירוק, והיא לא יכולה להיות אדום. המדינה הזאת לא יכולה להיות, לא יכולה להיות אדום, הזאת רק אדום, הזאת רק אדום. אז בעצם יש לנו פה שתי מדינות שעם הכי הרבה קונסטריינט עליהן, זה זה וזה. אבל הם בחרו את המדינה הזאת. פחות טוב, פחות טוב. בואו נראה משהו אחר. פה הם עשו את זה טוב. Minimum Remaining Values. אז הנה, בחרנו את זה. טוב, בחרנו את זה. שימו לב, היינו יכולים לבחור או את זה או את זה לפי Minimum Remaining Values, כי שלושת אלה אין להם מוגבלויות על הצבע. כי אין פה צבע עדיין. אוקיי, אז בחרנו את זאת. ואז את מי נבחר? נבחר דווקא את המדינה הזאת, כי היא מוגבלת גם על ידי ירוק וגם על ידי אדום. ככה אנחנו נמצא משתנים שעם הכי הרבה קונסטריינטים, וככה נמצא אינקונסיסטנטיות מוקדם יותר, ונוכל לשלול כיוונים. נגיד אם פה לא היה לנו במה לצבוע, אז כבר היינו שוללים ולא היינו ממשיכים לבדוק. אבל אם היינו לוקחים את המדינה הזאת למשל, אז ברור שיש מה לצבוע אותה, כי יש לה מלא אופציות. אז זה העיקרון היוריסטי של, או העיקרון של מינימום של יוריסטיקת. בחירת המשתנה עם הכי הרבה קונסטריינטים, הכי מוגבל. בכל שלב, Minimum Remaining Values.